מועצב מסכן וקטן. אני חושב שזו נקראת דרך ללא מוצא. אין לך עליה לברוח, וכמו שאתם אומרים, חבוב. ביבוב יקר, אל תירא בי בבקשה. אחרת אני אלץ לקרוא לאח שלי שיעזור לי. זה מה שאני רוצה שיקרה. תקרא לאח שלך, ואני אטפל בו. אחי, יעזור לי! אז מה ביבוב? אתה שוב נטפל לקטנים ממך? כן, לקטנים ממך. הייתי מוכן גם אליך. אין לי ברירה, אני נאלץ לקרוא לאח הגדול שלי. על זה בניתי, תקרא, אני אטפל גם בו. אח גדול, עזור לנו. מה זה צריך להיות, ביבוב? אתה נטפל לקטנים? אני לא יודע איזה לגבי שאר החזירים, אבל לי יש זיכרון מצוין. וזה לא הפעם הראשונה שאנחנו בסיטואציה הזאת. אני כבר זוכר איך קראו לך פעם קודמת וכיסחת לי את הצורה. אז לא הבנתי, אתה רוצה עוד פעם? לא חבוב, הרובה הזה זה רובה חדש, והוא נבדק על שריון מעבה במיוחד, והוא יכול להרוג גם אותך. יייקס, אין ברירה, אני נאלץ לקרוא לאח הגדול שלי. איזה אח גדול? בסיכור הקודם אתה היית תחנה האחרונה. אח גדול, עזור לי. ה, לא משנה, הרובה הזה יטפל גם בו. איזה בטוח, לא ציפיתי. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל ספטוס, ואני אשכרה נאלץ לעמוד בסיקור הזה בגלל הגודל של הדבר המדהים הזה. מה הבאתי לכם היום? קודם כל אני חייב להגיד תודה לחברת גטר גרופ על כך שעזרו לי להשיג את הדמות המדהימה הזאת, דמות שהיא גם פלייסט. אנחנו מדברים פה על צב נינג'ה ענק בגודל של 24 אינץ', חבר'ה זה פעמיים הוטויז אם לא יותר. עכשיו הוא גם דמות בפני עצמו והוא גם מתפרק לפלייסט ממש מדהים, עם 8 חדרים עם טונים, עם יותר מ-30 כל מיני אפשרויות מגניבות, ואנחנו יכולים לראות פה תמונה של ילד עם הדבר הזה פתוח. רואים פה את הצף כפי שהוא הולך להיראות, זה לאונרדו כפי שאתם בטח יכולים לשים לב, וכדאי לי להפוך את זה בצורה כזאת, וככה בעצם אפשר לראות עד כמה הדבר הזה הגדול, איך הוא פחות או יותר נפתח, כמה מקום יש פה לכל מיני דמויות, איך נראית בעצם מאורת הצבים בגרסה הזאת. אתם בטח זוכרים שזה לא מאורה הראשונה שאני עושה, יש לי מאורה אחרת שעשיתי לפני איזה חצי שנה, גם מאוד מאוד גדולה ומגניבה, אז זה נראה לי עוד יותר מגניב בגלל שזה מתקפל לתוך צו. זה גם בעצם יכול לחסוך מקום כשזה בצורה צו, אפשר להעמיד אותו בכל מקום ולשחק עם הצו הענק הזה. וכמובן שזה נפתח לפלייסט, זה פשוט מדהים. אני אפתח את האריזה וקצת לפני הרכבה אני אראה לכם איך זה נראה. בפנים יש קופסת קרטון נוספת. תראו איזה יופי הם ארזו את זה, כנראה שזה בשביל לשמור את הדמות. כדי שלא יקרה לה משהו. אני דווקא רוצה לפתוח את זה ככה שתראו איך זה נראה. זהירות לא לשרוט. ילדים, לא לעבוד עם דברים כאלה בבית בלי הורים. וואו, תראו איזה יופי. אמנם אני מחזיק את זה סוג של הפוך כנראה, אבל ככה הדבר הזה נראה בתוך האריזה, עדיין לא מורכב, צריך יהיה להרכיב את זה. אני רוצה את הכל, אשים את כל החלקים על השולחן ונמשיך. טוב חבר'ה, זה בהקלט השלב שבו אני כבר ממש ממש נגנב מזה, מהגודל המדהים של הדמות הזאת, זה ממש ממש משגע. וזה מגיע קצת מפורק, אנחנו רואים את צב נינג'ה בצורה כזאת, רואים רק את הבסיס שלו עם הרגליים והראש. אני רואה שיש לנו פה גם את הכפות רגליים שצריך להרכיב, יש לנו פה גם ידיים, ואני חייב להגיד שזה ממש פלסטיק עבה, יש לזה משקל, ממש כיף להרגיש את זה. תראו איזה יד ענקית, אתם רואים? ואנחנו כמובן מקבלים מדבקות והוראות איך אנחנו מרכיבים את הדבר הזה. אתם תראו איזה יופי, אתם רואים? עכשיו אני חושב שהרכבה הראשונית היא די פשוטה, וזה מה שאני הולך לעשות מול המצלמה, ואחר כך כשאני אפתח ונראה מה יש בפנים אני אעשה פאוזה בשביל בעצם להדביק את כל המדבקות. יאללה, הורדת ידיים. זה החלקים, בואו ניקח את היד הזאת. זה נשמע לי כמו קליק פשוט להרכיב את זה. הופה, אחד, שתיים. עכשיו איזו רגל אמורה להיות מה? איזה כיף, תראו איזה קודם. ויש לו כמובן
את החלק של הבנדנה שהוא מורכב פה מאחורה. או, ככה. וואו, איזה מגניב. טוב, מבחינת הקולות תנועה אני לא מצפה פה להרבה, כי זה פשוט סוג של פסל גדול ומגניב. הראש לא מסתובב, אבל הידיים כן יכולות להסתובב עם ראצ'ט. לכן זה מחזיק, אפילו אם נשים לו יד ככה ואני אתן לו משהו ביד, זה אמור להחזיק. זהו, אני לא מצפה מהרגליים לזוז. וואו, זה פשוט יפה יפה. בשלב הזה אתם רואים את הצף כפי שהוא נראה מורכב. עכשיו, כמו שאמרתי, יש לנו מלא מלא מדבקות להדביק פה, שזה תהליך שלוקח קצת זמן. אז מה שאני הולך לעשות זה דבר מאוד פשוט. אני הולך עכשיו להרכיב את כל העסק הזה, לסגור אותו חזרה, וכשאני אפתח אותו, אתם תראו אותו כבר מורכב בגרסתו הסופית. טוב, לקח לי בערך חצי שעה להדביק את כל המדבקות. אני חייב לציין שזה יחסית פשוט. החלק היחיד שקצת יותר מסובך זה בפנים בתוך הרגליים, ואני אראה לכם. אבל בהשוואה לסט הקודם שיש לי של צבי הנינג'ה, פה הרבה יותר פשוט, וגם הוא בנוי הרבה יותר טוב לדעתי. אז רק בשביל הקטע שתראו איך נראים הצבי הנינג'ה שאמורים להתאים לסט הזה, שאמורים בעצם להשתמש בכל החדרים שיש בפנים. ומה שאני הולך לעשות עכשיו זה פחות או יותר לפתוח את זה לייב ולהראות לכם איך עושים פה מה. אני אצטרך כל הזמן לסובב את הדמות בשביל להראות לכם את כל הפיצ'רים, אבל זה מאוד מגניב. טוב, הדבר הראשון שאנחנו נעשה בשביל להתחיל את הפתיחה זה בעצם לקחת הראש בצורה כזאת אחורה. אחר כך אפשר לקחת יד ימין אחורה בשביל לפתוח את החלק הזה. אתם רואים? וככה הוא עומד על הראש שלו כבסיס. ויש את החלק הקדמי שנופל ככה. ואנחנו רוצים לשים את הידיים שלו בצורת הגרופים למטה, שישמשו לנו כבסיס. הנה, אתם רואים? בצורה כזאת. עכשיו, אי אפשר לראות את כל הפיצ'רים ישירות מכל הזוויות. אנחנו נעשה את זה לאט לאט. מה שכן, אני אפתח את החלק הזה קודם כל. אתם רואים? יש פה מעין רמפה כזאת. ו... זה בעצם הגדר, או איך שלא נקרא לזה. פה יש לנו משהו מגניב, יש לנו בעצם את הסקייבורד של מייקל אנג'לו, ואנחנו נשתמש בזה. ואנחנו פשוט יכולים לקחת את כל העסק הזה למעלה בצורה כזאת, לפתוח גם את הבסיס פה, ואז יש לנו גם עמוד חשמל כזה, עמוד תאורה יותר נכון, אנחנו מדברים פה על רמזור שנפתח בצורה כזאת למעלה. אני עדיין לא נוגע בחלק התחתון, אני ישר רוצה לראות לכם את הפיצ'ר שהם מתכוונים שנשתמש פה. אנחנו יכולים לקחת צו נינג'ה, אוקיי? ולחבר לו את הידיים בצורה כזאת על הרמזור, לקפל לו קצת את הרגליים, לשים איזשהו אויב פה בפנים, ומה שיקרה, שברגע שנשחרר את הצו נינג'ה שלנו, הוא יעיף את העמוד וידחוף לי ברגליים בעצם את האויב שנמצא פה בפנים. ממש מגניב לדעתי. אם כבר מדברים על החלק הזה, מה שכן זה החלק הכי פחות יציב בכל הסט הזה, אבל עדיין אם אני מיישר את זה אין לי שום בעיה לשים פה דמויות, והדבר הזה עדיין לא נופל למטה. מה שכן, אם תיתנו טיפה לחץ אפשר להוריד את זה יחסית בקלות. פיצ'ר נוסף שיש פה זה, אם אני אקפל את זה לפה אתם תראו, יש פה פתח ביור שאפשר בעצם להפיל פה דרך הפתח הזה גם דמויות סלש אויבים. עכשיו אנחנו נתמקד בחלק הזה, האמצעי. קודם כל אתם רואים את כל הדברים המוזרים האלה פה, לקח לי שנייה להבין ואז הסתכלתי בהוראות. זהו בעצם מקום שבו אנחנו יכולים לאחסן את הנשקים של הצבים בכל מיני צורות, עוד לא ניסיתי, אז בואו ננסה לקחת למשל את החרב הזאת של ליאונרדו פה, ואפשר לשים פה עוד חרב. בעצם אפשר לתקוע את זה איך שרוצים, כן? אין פה איזה מתמטיקה ברורה איך לעשות את זה. וכל העסק הזה גם מסתובב, אוקיי? אפשר כאילו להחביא את הנשקים, שזה נחמד. אז זו היה החלק השמאלי של הסט. טוב, עכשיו אנחנו מדברים על החלק של השריון, וזה העולם של מייקי, אפשר להגיד, כי זה בעצם הרמפה איתה הוא יכול לקפוץ. אז פה יש לנו בעצם מין מגלשה כזאת, אוקיי? שממש ארוכה ויורדת ממש ממש למטה. ויש לנו את הסקייטבורד, כמו שאמרתי, אוקיי? הוא יכול לנסוע פה, ואם אנחנו ניקח צו נינג'ה, עדיף מייקל אנג'לו, אבל אין שום בעיה לקחת כל צו אחר. במקרה הזה לקחתי את ליאונרדו. שמים את הסקייטבורד בחורים של הרגליים. יפה. והנה יכול לעשות כל מיני דברים מגניבים פה על הרמפה שלו, וכמובן, תמיד אפשר לתת לו לגלוש. החתול שלי נבהל, לא להיבהל. ותמיד אפשר לתת לו לגלוש. והוא גולש ממש יפה. ממש כיף. עכשיו פה אנחנו רואים שכתוב לנו restricted area, ואנחנו רואים סוג של כספת, זה דבר מאוד מאוד מגניב. אני אפתח אותה בשביל להראות לכם את הפיצ'ר, אוקיי? זה נפתח כפי שאתם רואים, ויש פה כפתור, אוקיי? ושטיח, ואם מישהו עומד על השטיח הזה ואני לוחץ על הכפתור, זה מעיף אותו החוצה. ניקח את הליאונרדו המסכן שלנו, שאני כבר עושה עליו את כל הניסויים האפשריים, נשים אותו פה,
פה אמור להיות חייל רגל כמובן, זה החבר'ה שאנחנו נתעלל בהם. אני לוחץ חזק על הכפתור, והדבר הזה, אף. ויש לנו גם את החלק הימני הזה שנפתח, גם פה יש סולם, אני סובב את זה עכשיו, ואנחנו נראה מה עושים עם זה. אוקיי, הידה ככה. עכשיו, גם את החלק הזה אפשר לפתוח, אתם רואים איזה הופך לסוג של מדרגות. אתם רואים איזה יופי. ויש פה אפילו חור כזה שאנחנו נכניס. טדאם, והדבר הזה עומד מאוד מאוד יציב, ואפשר לפתוח פה גם את המעקה, הגדר, וצב נינג'ה יכול כמובן ללכת פה, במדרגות האלה. גם פה יש מקום לנשקים, והדבר הזה מסתובב. אתם רואים? אפשר לסובב את זה לצד השני. עוד משהו מגניב שיש פה, זה את המחשב של דונאטלו, אנחנו יכולים לראות שזה סגול, אז בטוח שלא, ואנחנו יכולים לראות שיש פה כל מיני מסכים, כמובן כל זה אני הדבקתי את המדבקות, אוקיי, המסך הזה, מקלדת, ממש ממש נחמד, ואתם יכולים לראות שגם יש הרבה מדבקות ששמנו פה עם כל הקטע הזה של הביוב, וגם פה יש לו ביוב שנפתח, תראו איזה יופי, תמיד אפשר לפלוט מפה איזשהו אויב רשע. אני בכוונה הרבתי טיפת הגב כדי שנוכל לראות היטב מה שקורה לנו פה. עכשיו, אני, בשביל שתראו את זה טוב במצלמה, נרים גם טיפת החלק הזה, ואני אפתח את הנושא הזה של הרגליים. ותראו מה יש לנו פה. פה בעצם זה החלק של מייקל אנג'לו שוב פעם. יש פה משחקים, אני רואה פה ממש מן תמונה כזאת מתוך משחק, והחלקים הקשים יחסית להדביק, זה החלקים האלה, כי צריך לקבל פה גישה, ובייחוד אחת בתוך הכלא נגיע לזה, אז יש לו הרבה בלגן, כי זה סך הכל מייקי, הוא אוהב להשתולל וכו, יש לו פה כל מיני דברים, צינורות, יש פה איזו תמונה, ופה אנחנו יכולים לראות בעצם שהוא משחק, כמו שאמרתי. וישנו פה בית כלא, שזה מגניב, אתם רואים? זה ממש נפתח פה, וגם פה הייתי צריך להדביק מדבקה, ויש דרך להעיף לפה אויבים, ותכף אני אראה את זה, וזה נסגר שזה נחמד, ופה יש עוד איזשהו מחשב ממש ממש מגניב, שאתם יכולים לראות שאנחנו רואים פה את קרנג ועוד כל מיני דברים, סרצ'ן מחפש איזה משהו, שזה ממש חמוד. עכשיו, מה הם עשו פה בשביל שזה ממש כיף? אתם רואים את החורים האלה פה, זהו דרך קיצור לכלא, אני יכול לקחת מישהו מחייל, אני לא יודע, חייל רגל כזה, לדחוף אותו בפנים, ובום! הוא נפל לנו, ואיפה הוא נמצא? ישירות בתוך הכלא, איזה יופי. תראו, זה ממש ממש כיף. החלטתי לעשות קצת קלוז-אפ החלק מהדברים פה, אז זה בעצם המחשב הזה, עם החיפוש והכל, תראו איזה פירוט מגניב. כך בעצם נראה בית הכלא. וזאת הפינה של מייקי. תראו איזה יופי, ממש מתוך משחק מחשב אנחנו רואים פה. וגם פה עוד טיפה בלגן וחתיכות פיצה וכו. הנה האזור של דונאטלו. זה המחשב שלו. כן, יש פה מדבקות להדביק, אבל זה היה מאוד מאוד כיף. יפה, פה אנחנו רואים בעצם את הכספת מהצד הזה. אנחנו רואים את השטיח ואת הכפתור. יפה, ועולים עד למעלה, בעצם לגג, איפה שיש לנו את הרמזור. בואו נראה מהצד השני. ובחלק האחורי אתם יכולים לראות בעצם את המגלשה. בעצם את המקום שבו מייקי יכול להשתולל עם הסקייטבורד שלו והחלק הקדמי של הכספת. עכשיו, כל הקטע המגניב בסיפור הזה שאפשר להרכיב את זה באמת תוך שניות. זאת אומרת, אני יכול פשוט ללכת ולהתחיל לקפל פה את הדברים כמו שהם אמורים להיות, להוריד את זה. אפילו נשים פה את הסקייטבורד של מייקי במגניב שיש לו מקום מיוחד לזה. נקפל גם את זה, נקפל את זה, את זה נסגור בצורה כזאת, את זה נקפל בצורה כזאת. את המגלשה 1, 2, 3, יצא לי קצת מהמקום, 4, זה טוב. עכשיו, סולם, מקפלים קודם את המחשב, זהו פחות או יותר נכון בקטע הזה, קליק, קליק, ראש, יפה, נסובב, נסגור 1, נסגור 2, טאדאם! כפי שאתם רואים, הדבר הזה מאוד מאוד פשוט ומגניב. הנה קלוז-אפ נוסף של הצב. אחלה צביעה. מגניב שיש לו גם אבזומים על הרצועות שלו. וגם מאחורה, אני מאוד אוהב את הפירוט של השריון שלו. טוב חברים, בהחלט אחד הדברים הכי מגניבים שילד יכול לרצות. חבר'ה, צב נינג'ה ענק, פשוט ענק, תראו איזה גודל, הוא יותר גדול מהבת הקטנה שלי, שזה מגניב, והדבר הזה הופך לפלייסט, וואי, חבל שאני לא הייתי ילד בתקופה שהיה את הדברים האלה, בהחלט,
אני מבוגר ואני קיבלתי כל כך הרבה הנאה מי להרכיב את זה, כל כך הרבה הנאה מלהדביק את המדבקות, מי לפתוח, מי לסגור. והקטע הכי מגניב, גם הורים צריכים לאהוב את הדבר הזה, כי הדבר הזה פשוט לא משאיר בלגן. שיחקת, סגרת, וזהו, ויש לך צו נינג'ה יפה יפה שעומד, בלי שום בלגן, בלי כל הדברים הפתוחים האלה שתופסים חצי מהחדר. אז בהחלט יתרון מטורף בבחינה הזאת. ילדים בהחלט ייהנו לשחק עם הדברים האלה. אני לא חושב שזה פריט השפנים כמובן, אבל בהחלט יהיה מאוד יפה לשים את הדבר הענק הזה על הויטרינה, למרות שזה לא יקרה, כי זה יוחרם על ידי הבן שלי מאוד מאוד מהר. אז אני חייב לציין שאני מאוד אוהב את הדבר הזה, זה בנוי היטב. אני חושב שהסט הזה הרבה יותר יציב מהסט הקודם שעשיתי על הפסיקור, כי הדברים פה ממש מחוברים טוב שם, יש דברים שיוצאים פה ושם ופה, חוץ מהחלק העליון שהוא אמור לרדת ולעלות כל הזמן, שהוא יחסית רופף, כל שאר הדברים הם פשוט יציבים וזה ממש ממש כיף. מאוד אהבתי גם שהמגלישה מחזיקה מצוין, את הגלישה של, במקרה שלנו היה של ליאונרדו, על הסקייטבורד, וזה פשוט עובד מצוין כל הדברים האלה. ולדבר הזה יש המון המון מקומות שאפשר לשחק בדרכים שונות, זאת אומרת יש לנו פה בית כלא, יש לנו פה מחשב, יש לנו פה מקום להשתולל עם הסקייטבורד, מלכודות. קיצור, כמו שאמרו, יש פה 8 חדרים נפרדים לעשות כל מיני דברים מגניבים, וכמו שאמרתי, המון מקום לדמויות ומלכודות וסודות וממש ממש כיף. לכל ילד יהיה לשחק עם הדבר הזה. אז בהחלט אחד המוצרים הכי כיפיים שסיקרתי, וזה משהו שאני בהחלט הולך לשחק עם זה עם הבן שלי. המחיר לצרכן של הצעצוע המגניב הזה שהופך לסט הוא 550 שקלים פחות או יותר, אם אני לא טועה, שזה כמובן לא זול, אבל בהתחשב בגודל של הצעצוע הזה וכמות ההנאה שמקבלים, לדעתי זה שווה את הכסף. ואתם יודעים עד כמה אני אוהב את הסטים האלה של צבעי הנינג'ה, כי אתם יכולים לראות שזה כבר לא הסיקור הראשון שאני עושה לסט בסדר גודל כזה. את הסט הזה אפשר לקנות בחנויות המובחרות הגדולות בארץ, כל החנויות הצעצועים הגדולות שמכבדות את עצמן, פחות או יותר מחזיקות מלא מלא צבעי נינג'ה, ובחלק גדול מהם גם ראיתי את הדבר המגניב הזה. אז אני שוב רוצה להודות לחברת גטר גרופ על כך שעזרו לי להשיג את המוצר המדהים הזה. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור, אם כן בבקשה שימו לי לייק. לייק! ואם אתם עדיין לא רשמים לערוץ שלי, בבקשה תירשמו כדי שתהיו מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. גם מלא מלא דברים של צבי הנינג'ה שמצפים לכם בשבועות הקרובים. כאן המדיות החברתיות בהן ניתן להשיג אותי. כאן אתכם איגל וליאונרדו מאיגל סמטוס. תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!